תניה ליום כ"ד תשרי שנה מעוברת, אנחנו מסיימים היום את סימן כ"ד באיגרת הקודש. באיגרת הזאת אדמו"ר הזקן מדבר בצורה מאוד חריפה נגד העניין שאנשים מדברים בזמן התפילה, אפילו דברים שהם צריכים ובזמן אחר מותר לדבר אותם. בזמן התפילה, אומר אדמו"ר הזקן, לדבר אותם זה חמור מאוד, כי זמן התפילה זה זמן של התגלות אלוקית. הקדוש ברוך הוא בחר בזמן המיוחד הזה לתת לנו את האפשרות לבוא לבית כנסת ולקבל התגלות אלוקית, ובן אדם שבזמן הזה מדבר על דברים אחרים מראה שבעצם לא אכפת לו מהקדוש ברוך הוא, לא אכפת לו מהמלך, עניין התפילה לא חשוב לו. כמו שאדמור הזקן הביא משל, שאם מלך גדול שבדרך כלל הוא בחדרי חדרים ולא רואים אותו, פתאום הוא יודיע שעכשיו הוא מתגלה וחלק מהעם לא יבוא, כשיבוא יסתכל לכיוון אחר, ידבר דברים אחרים, זה קלון לאותו אדם שעושה את זה וקלון גם למלך. בהמשך לזה נראה את התניה של היום. אדמור הזקן יגיד מה צריך לעשות בן אדם שחס ושלום באמת דיבר באמצע התפילה. אדמור הזקן מחלק כמובן אם עשה את זה בכוונה או שבטעות פשוט אמר כמה מילים. נראה את כל זה בפנים, נמצאים בעמוד קוף למד ח'. ועל כן, לכן קבעו חז"ל בתפילה, אומרים חז"ל על התפילה שהיא צריכה להיות כאילו עומד לפני המלך. מה הכוונה כאילו עומד לפני המלך? אלא שגם אם הוא לא מצליח להרגיש שהוא לפני המלך, לפחות שיתנהג בהתאם כאילו שהוא מרגיש לפני המלך. אלא הכוונה היא על כל פנים ימראה בעצמו כאילו עומד חולו לפני המלך, כך יראה עצמו לעין כל, רואה בעיני בשר אל מעשיו ודיבוריו, לפחות שהדיבורים והמעשים שלו יהיו בהתאם לאחד שעומד לפני המלך, אף שאין לו מחשבה לכסיל. ועל זה העניין נתקן כל התפילות למתבונן בהם היטב, ומי שאינו מראה כן, מי שלא מראה שהוא עומד לפני המלך בזמן התפילה, מתחייב בנפשו. ועליו אמרו בזוהר הקדוש, דעני קלנה בתיקון העילה, הוא מכניס קלון בתיקון העליון בתפילה, ואך זה פירודה, הוא מראה פירוד, ולית לחולקה באלוקד ישראל, אין לו חלק באלוקי ישראל, אחמנה לצלן. על כן ולכן אומר אדמור הזקן, שליחותה יהוד דרזל כאבידנה, אני עושה עכשיו מקיים את השליחות של רבותינו זיכרונם לברכה, לגזור גזרה שווה לכל נפש. מה הגזרה שגוזר אדמור הזקן? שלא לסוח שיחה בטלה, מי שיתחיל לשליח ציבור, הכוונה לחזן, להתפעל התפילה עד מתי? עד גמר קדיש בטרה, עד סוף הקדיש האחרון, שחרית, ערבית ומנחה וכו', בכל התפילות. ועובר על זה בזדון, אחד שעובר על הגזרה הזאת בכוונה, ישב על הארץ ויבקש מגימל אנשים שיתירו לו נידוי שלמעלה, זה מה שמגיע למי שעובר על גזרה שגזרו. ושב, אחד שעושה על זה תשובה ורפא לו, לא צריך לדאוג אם הוא עשה על זה תשובה ולא חל עליו שוב שום נידוי למפרע, כל עיקר לא זו בלבד שהוא נרפא מהנידוי לאבא, אלא שהתשובה גורמת שלכתחילה לא היה עליו שום נידוי. למה? כי מתחילתו לא חל עליו הנידוי. כי על מי הנידוי הזה חל? רק על מי שמדבר בכוונה, אבל אחד שבא והצטער על זה, לא עשה את זה בזדון, ולא שהוא לא מתחרט על זה, הוא מתחרט, אז לכתחילה זה לא יחל עליו. על מי זה חל? כי אם על המורדים והפושעים שאינם חוששים כלל לבקש כפרה מן השמיים ומן הבריות, על האבון פלילי הזה, ממש עבירה פלילית. וגם דווקא כשמדברים בזדון בשעת נפש, לא מדובר על אחד ששכח, ולא על השוכח או שנזרקו מפיו כמה תיבות, ולא מתכוון שאינו צריך התרה כלל. איך יודעים באמת אם זה היה במזיד, אם זה היה במתכוון או שלא במתכוון? אומר אדמור הזקן, הקדוש ברוך הוא יודע, הוא בוחן ליבות וכליות אלוקים צדיק, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות, בוחן כליות ולב, הוא יודע בדיוק אם האדם עשה את זה בכוונה או שרק נפלט לו. אז אותו אחד שבוחן ליבות וכליות אלוקים צדיק, הטיב השם לטובים, לאלה שעושים טוב ושומרים עצמם לדבר כלל, ולהישארים בליבותם, להם הוא עושה טוב, שלא חשבו בליבם לדבר, אלא נזרקו מפהם כמה תיבות שלא במתכוון, גם להם יעשה השם טוב. עד כאן להפעם.